זה הצלחה פנומנלית. להצליח לעשות את כל ההפקות האלה שדוטי עשתה, באיכות שבהם היא עשתה אותם, ולא להשאיר מאחוריך שום אויב. באופן אישי, תאמיני לי, לא יודע איך עושים את זה. זה הישג שמעטים יכולים להתברך בו. אני מקווה שאנחנו נוכל להמשיך לעזר בשירותייך, ניסיונך, בדרך זאת או אחרת. ואני רוצה להגיד בעיקר, לא רק בהצלחה בעתיד, אלא בעיקר תודה, אם מותר לי בשם רשות השידור, בשם מחלקת תעודה, אני בטח אומר את זה, אבל אני חושב שגם בשם רשות השידור והצופים, המון תודה.